האם כל בני האדם מחויבים לעשות חשבון הנפש במידה שווה? אומר כי התשובה לכך היא שחובת בני האדם לבדוק את מצבם בנוגע לקיום התורה ולהתנהגותם בענייני העולם הזה תשתנה בהתאם להבדלים שביניהם בהכרת טובות הבורא ובכוח שכלם וזכות הבנתם. וכל אחד ואחד מבני האדם מצווה לעשות חשבון עם נפשו אם הוא מקיים את מה שהוא חייב בעבודת הבורא יתעלה בהתאם להכרתו בטובות הבורא הכלליות והפרטיות שנעשו עמו. כמו שאמר הכתוב, בידעתם היום כי לא את בניכם אשר לא ידעו ואשר לא ראו את מוסר השם אלוקיכם, כי עיניכם הרואות את כל מעשה השם הגדול. רצונו לומר כי טענת הבורא כלפיכם לקיים את מצוותיו חזקה ומוחשית יותר ממה שהיא על בניכם, שלא ראו את מופתי הבורא כפי שראיתם אתם, מפני שאתם ראיתם את אותם המופתים בעיניכם. ועמכם בלבד עשה הבורא טובות גדולות ולא עם בניכם. ואתם אלה שניצלתם ממכות מצרים ומעונשו של קורח, ולא הם. לכן חייבים אתם בעבודת הבורא יותר מהם. וכן נאמר גם לגבי שאר בני האדם, כי חיובם בעבודת הבורא משתנה כפי ההבדל בכוח השגתם וכפי ההבדל בטובות שהבורא עושה עמם. ועל המאמין לעשות חשבון נפש עם עצמו מה הוא חייב לאלוקים מתברך תמורת טובותיו, וידקדק בדבר בכל יכולתו וכפי כוח השגתו, ואת החובות שבאפשרותו למלא על ידי מעשה ישתדל ויתרח לעשותם, ואת החובות שאין באפשרותו לעשות בפועל יקיים על ידי שידע אותן ויתאווה בפיו לעשותן וישתוקק להגיע אליהן בליבו, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אך עליי יקונו דרכי לשמור חוקיך, ואמר הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. ואז ידונהו הבורא לכף זכות על שלא עשהם בפועל, אך הוא חייב לצפות לזמן שבו אכן תשיג ידו ויוכל לעשותם ולשלם על ידי כך את חובותיו לבורא יתברך. ואל ימציא לעצמו המטלאות שלא לעשות חשבון עם נפשו ולא יזלזל בחשבון הנפש ויזניחו ויתעלם ממנו, פן יצא חייו ביום הדין הגדול ללא תקנה, כמו שכתוב, בז לדבר יחבל לו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.